טסנו לנפאל לשבועיים לעשות את הטרק המפורסם מראונד אנפורנה. בדרך, בעצירת הביניים במומביי, בגלל אוברבוקינג ליאיר לא היה מקום בטיסת ההמשך, והוא נשאר שם עד לטיסה הבאה למחרת. הגענו לקטמנדו ועשינו את הסידורים לטרק. שכרנו ציוד לטרק אצל קרמבו. יאיר הגיע ממומביי ואחר הצהריים יצאנו לדרך במיניבוס. אחרי נסיעה מפרכת, ב-10:30 הגענו למלון בבסי סהר. קמנו בבוקר לרחוב שוקק חיים, ופה החתמנו את הפירמיטים לטרק. נסענו בג'יפ, זה ג'יפ קטן אבל נדחקנו 15 איש בתוכו. מטלטלים הרבה בצפיפות מתישה עד שהעיר מציע לעלות לגג. יצאנו כמה שעות עם טבע סביבנו והגענו לצ'אמצ'ה. נפרדנו מהג'יפ ואכלנו שם צהריים. דלבט כמובן. אחר כך סוף סוף מתחילים לצעוד. הנוף מדהים, מקומיים שעוברים ומברכים אותנו בנמסטה המקומי. אנחנו לומדים להשתמש במקלות ההליכה שקנינו ומגלים שזה באמת עוזר. הליכה מפרכת מצ'אמצ'י לטל. לטל נמצאת פה מאוד קרוב בהמשך. אחרי נסיעה לא פחות מפרכת של 3 שעות בג'יפ מקרטע פה בדרכים עד צ'אמצ'י. זהו, לפינת חמד הזאת. קצת קשה, הרבה עליות, אבל זה לא זה, אין את הנאונים של המלון, אין את המפלים, אין את רק הליכה והליכה והליכה, סתם טבע, סתם מפלים כאלה יפים, ותראה לאן אנחנו צריכים להגיע, תראה לו. וזה יום קל. רואים את הנהר הגועש, רואים את הדרך, זה גשר בין אגדות. חוצים גשרי מתכת ארוכים, תלויים גבוה גבוה מעל הנהר השוצף, שרק ממתין לטרף שיפול אליו מלמעלה. מסיימים את היום בעמק קטן שבין הערים הגבוהים, בו שוכנת עיירה רומנטית בשם טל. התמקמנו בגסטהאוס מונליזה. היה נחמד לשבת בחצר, קפה, שיחה לבבית עם הפורטרים ובעלת הבית. אחרי ארוחת בוקר מעולה יצאנו מטל. ראינו חקלאים מקומיים. נראה שהם מרוצים לראות את עצמם. בדרך פגשנו את מרחיבי השביל. פועלים שעובדים על הכביש. כאן המקום לציין שחלקים נרחבים משביל סובב אנפורנה הופכים להיות דרך לג'יפים. זה פער שכנראה לא שרד את הנפילה מהשביל שמעליו. גלדיה.
מרחיבים פה את השביל. זה קרטה. פגשנו מטיילים מרוסיה, הולנד, איטליה. וגם מישראל. ככה הם יוצרים מטאטא. דורגה שר לנו את השיר האהוב על הפורטרים. בצהריים עצרנו לאכול בבגרצ'ה. ארוחה הייתה טעימה, אבל חיכינו שעתיים. בסביבות 3 הגענו לדנקיו. סך הכל הלכנו 10 קילומטר היום. התמקמנו בפוטלה גסטהאוס. היה מאוד נעים בפוטלה גסטהאוס. עכשיו יושבים בחצר אחרי מקלחת חמה. בעלת הבית סיפרה לנו שסבא שלה היגר לשם מטיבט. נכנסתי למטבח לראות איך הם מבשלים.
לאחר ארוחת בוקר מעולה, תפוחי אדמה מטוגנים עם ירקות וביצים והמון תבלינים הודים נפאלים, מעדן אמיתי, יצאנו שוב לדרך בסביבות 8. בדרך הנוף מאוד יפה. טיפוס ארוך, חצינו גשרים וצילמנו הרבה. פגשנו מטיילים מאוסטרליה, צרפת, איטליה, גרמניה, הולנד וכמובן הרבה ישראלים. עצרנו בקוטו לארוחת צהריים. שוב גילינו שבכל מקום הדלבט הוא שונה. אחר כך יצאנו לכיוון צ'אמה והגענו די מהר. התמקמנו בפיספול גסטהאוס, כ-300 מטר ממרכז הכפר. דורגה לקח אותנו לסיור בכפר. כפר די גדול עם הרבה גסטהאוסים וחנויות. הוא לא אוהב את זה כל כך. הלכנו למעיין החם, הסמוך לנהר, מקום יפהפה. טבלנו חלקית במעיין החם. הלכנו לראות את המקדש ופגשנו שם את מוניקה החמודה מפולין. בבוקר נפרדנו מבעלת הגסטהאוס. בדרך החוצה מצ'אמה עברנו את כל הכפר. מזג אוויר בעיר מקדם את פנינו. הרעות מעולה, הערים המושלגים נראים עכשיו קרובים מתמיד.
בהמשך, עצי האורן משתנים ומקבלים צורה אחרת. השביל מתפתל בתוך מצוקים אדירי ממדים. פה ושם פזורות שאריות קרחונים. ובמדרונות הערים ששם הם כבר נמסו, הנוף הופך להיות מדברי. אנו פוגשים שיירות של פרדות שיודעות שהן צריכות ללכת בשורה רק בנתיב השמאלי. עשינו הפסקת צהריים בדוקור פוקרי. אחר הצהריים מזג האוויר הצלול מתחלף בעננים שהופכים לגשם קל. אנחנו ממשיכים לטפס ולטפס עד שמגיעים בערך ב-4 ללואוור פיסאנג והתמקמנו במלון אוצה. למעלה בכפר אנו מוצאים פסטיבל קשתים שמתחרים בחץ וקשת. ומפה לשם בונים עץ רוחות מלא גולגולות. בדרך חזרה חצינו בגשר עץ ישן. גשר שמחבר בין אפר פיסאנג ולואוור פיסאנג. יש פה גשר חדש. עופר מתעקש לעבור בגשר הרעוע. בארוחת הבוקר החלטנו לנסות את המסלול העליון, הארוך, היפה והקשה יותר. יצאנו מלואוור פיסאנג, דילגנו על הפנייה לדרך הקלה המקבילה לנחל. זה לואוור פיסאנג. חצינו את הנהר על גשר. התחלנו לטפס עלייה תלולה מאוד של 500 מטר גובה. הנוף יפהפה, עצים בפריחה, מרחוק רואים את ערי האנפורנה המרשימים. הגענו לג'ירו, הצטלמנו ליד המקדש וממשיכים. גובה 3,600. קור, רוח חזקה ושלג קל מקדמים את פנינו. אחרי ג'ירו המשכנו עוד קצת לטפס טיפוס מתון והגענו לגובה של 3,700 מטר. משם התחילה ירידה מתונה, היה די קר והמשיך לרדת שלג קל מדי פעם. בדרך אנחנו פוגשים להקה של ציפורי עית ענקיים שדועים להנאתם בגובה עצום, אבל אנחנו מעליהם. בערך ב-2 הגענו לנוואל, ישבנו שם לאכול צהריים. התעכבנו שם כי אחד החבר'ה לא הרגיש כל כך טוב. הקור מתחיל לחדור לעצמות. אחרי 5 הגענו למוג'י. עכשיו יש משחק כדורגל מול החלון שלנו. אם היה לי כוח אולי הייתי מצטרף. יצאנו ממוג'ה במזג אוויר בהיר. בדרך ראינו הרבה נוף יפה וגם עיזים ויקים.
עצרנו בבית ספר והשתעשענו עם הילדים. What is your name? הגענו למנאנג תוך שעה והתמקמנו בטיליצ'ו הוטל. סרנו כביסה ויצאנו לטייל באזור. עברנו ליד האגם והמשכנו לטפס עד גובה 3,700. היה נוף מקסים של האגם ושרשרת הערים הגבוהים, אנפורנה, גנגפורנה ועוד. התחלנו לרדת והייתה רוח מאוד חזקה. אחרי ארוחת צהריים הלכתי להרצאה על מחלת הגבהים. היה מאוד מעניין ובסוף עשו לי בדיקה והתוצאות היו טובות. עכשיו טליה עושה לנו פוט מסאז'. החלטנו שכולם יעשו את הבדיקה מחר, ואם התוצאות של מישהו לא יהיו טובות נחכה במנאנג עוד יום. נפרדנו מטליה בארוחת הערב והזמנו אותה לעוגת תפוחים כמו שהבטחנו. תוצאות בדיקת החמצון של כולם היו טובות, אז ארזנו את התיקים ויצאנו לדרך ב9:30. יצאנו ממנאנג בחששות קלים עקב הגובה שהולך ועולה. היום היה יום מתנה, בהיר וצלול עם ראות מדהימה. עדיין משתמשים פה בשברים לחריש. הנוף השתנה. בצהריים עצרנו להפסקה בגונסאנג. הזמנו מרק ואפל פאי ואכלנו אותם על הגג של המסעדה. סביבנו שורה של פסגות עטופות בשלג צח שאור השמש משתקף בהן. במסעדה גם מצאנו מתקן שמרתיח קומקום מים גדול בעזרת אנרגיית השמש. פגשנו שם את אלה. אלה המשיכה ללכת איתנו עד יק קרקע. עכשיו כבר ממש מרגישים את האוויר הדליל. כל מאמץ מתבטא בהרבה התנשפויות ועצירות מאוד תכופות להסדרת הנשימה. בערך ב3:30 הגענו והתמקמנו במלון גנגפורנה. יצאנו לסיבוב, זו עיירה קטנה, רק כמה גסטהאוסים. ראינו משחק כדורעף. יצאנו ב8:30 מיק קרקע, הגובה 4,000 מטר. הנוף משתנה, אבל עדיין יפה מאוד. יש פחות צמחייה וצמחייה יותר נמוכה. הלכנו לאט לאט, כנראה שהגובה משפיע. פגשנו את המדריך הנפאלי ואת זוג רוכבי האופניים הגרמנים שפגשנו במלון אתמול. מדהים, איך הם עולים את העליות האלה. Guten Morgen.
Hi. Great, how are you? Hi. ההליכה הייתה רק 6 קילומטר, אבל ל-500 המטרים שהיינו צריכים לטפס, נוספו עוד בצורת נחלים שצריך לרדת אליהם ולעלות שוב. הנוף מדברי, אבל צבעי השיחים משתנים. ההליכה ברובה במישור ועלייה מתונה. יש כמה ירידות ועליות יותר תלולות. בדרך מתגלים נופים של ערים חדשים. עקבנו בדרך אחרי מטייל מקומי שנמצא למצוא את דרכו על צל ההר ממול. מהצד שלנו הצלחנו לזהות את השביל שכוסה כולו בשלג, אבל כשהוא סטה לא הייתה לנו אפשרות לתקן אותו. מקווה ששלום לו. לפני הצהריים התחילה רוח חזקה, והיינו צריכים לעבור כמה דרדרות אבנים מעט מלחיצות, וכמה גשרים מגניבים. הגענו לטורנג פדי בסביבות השעה 1 בצהריים. אכלנו צהריים וראינו מהחלון שהתחיל לרדת שלג. היום האחרון לטרק. ארוחת בוקר קלה וב3:15 יוצאים לדרך. טמפרטורה 7 מעלות מתחת לאפס. עולים להיי קמפ, 2 קילומטר של 400 מטר טיפוס תלול מאוד. אז עוצרים כל 30 מטר לנשום. ב5 עצרנו בהיי קמפ לתה ובקרת נזקים. ממתינים לנו 6 קילומטר שבהם מטפסים עוד 600 מטר. גיל לא הרגיש כל כך טוב ומחליט להמשיך על אחד היקים. עכשיו אנחנו הולכים רק בשלג. לפעמים קצת קשה לזהות את השביל. הפסגות הלבנות שראינו במשך השבוע, עכשיו אנו צועדים בהן. העליות ממשיכות כאילו אין קץ, והפסגות ממשיכות להיות קסומות כמקודם. ואז זה קורה, רואים את בית התה של הפסגה, 5,400 מטר של חוסר חמצן ופסגות קסומות. זה טורנג לפס, בכבודו ובעצמו. אכלנו משהו, הצטלמנו ליד השלט שמכריז על גובה הפס. בסביבות 12 מתחילים ירידה של 1,600 מטר. ירד שלג כל הזמן, היה קר וערפילי. מחליקים ומעקמים את מקלות ההליכה. ככל שיורדים הראש מפסיק לכאוב והנשימה משתפרת. פתאום בבת אחת התבהרו השמיים ונהיה חם. בשעה 3 הגענו לפדי ואכלנו שם צהריים. נשאר עוד קטע קצר של הליכה מנהלתית. המשכנו ללכת ולפני 6 הגענו למוקטינת. לקחנו ג'יפ לג'ומסון, שם היה קשה למצוא מלון, כי כבר 4 ימים אין טיסות משם בגלל מזג האוויר. בבוקר, למזלנו, עלינו על טיסה לפוקרה. הלכנו לספר להתגלח, ועשינו טיול באופניים סביב האגם. ניצב מקדש תפארת, זאת אומרת שכמוהו עוד אינך לא ראתה, ומספרים
בנפאל הרחוקה, הרחוקה. נמסטה. האבן ומנגד מבזבזת את מימי המזרקה, וכשתעוף תעוף תעוף. למחרת המשכנו בטיסה לקטמנדו. תחלת לסקה, אז הפילים המפוסלים ירדו סוף סוף למוע את מימי המזרקה, וכשתעוף תעוף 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 ציפור האבן אל התחלת לסקה, אז הפילים בקטמנדו היינו בכיכר דורבר. יוכלו סוף סוף לנוע ולגמוע את מימי המזרקה, ומספרים אז ייעלם הרשע ולא ישתלם הפשע בנפאל הרחוקה, הרחוקה. יגיע תור השפע וגם כל חסרי הישע לא ידעו עוד מצוקה, ומספרים עדיין לא ידוע. וטיפסנו למקדש הקופים. עוד שבוע בנפאל הרחוקה, הרחוקה. תעוף ציפור האבן אל התכלת הסקה, וכשתעוף תעוף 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 ציפור האבן לא תהיינה מלחמות, המזימה והאימה. ראינו הלוויה בדרך לשריפת הגופה. תכנונות מן השנים העקומות, ומספרים עדיין לא ידוע אם מחר או עוד שבוע בנפאל הרחוקה, הרחוקה. תעוף ציפור האבן, אך תמיד אישה יושבת ולוטשת מבטה, וכשתעוף תעוף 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 ציפור האבן לא תהיינה מלחמות, המזימה והאימה ויהיו רק זיכרונות מן השנים העקומות, ומספרים ובזאת הסתיים טיול נהדר.